שלום לכם, אני דוקטור עופר כספי, מומחה ברפואה פנימית וברפואה משלימה ומנהל רפואה אינטגרטיב בית החולים בלינסון, ואני שמח שבחרתם בריא ובחרתם להצטרף אליי. לאורך ההיסטוריה האנושית ואף קודם לכן, קדמה ותוחלת חיים הלכו יד ביד. ידע חדש וטכנולוגיה מתקדמת יותר תמיד משכו כלפי מעלה את תוחלת החיים באוכלוסייה, הודות כמובן להבנה עמוקה יותר בתחום הרפואה. כיום אנשים זוכים להגיע לגיל 90 ואף למעלה מזה ובאיכות חיים טובה. אנו מבינים יותר את גופנו ואת המנגנונים הפועלים בו. יחד עם זאת, עדיין רב הנסתר על הגלוי. אבל אי אפשר שלא להיות אופטימיים. תחשבו לרגע עד כמה השתפרה הרפואה במרוצת השנים שבהם אתם חיים, מרמת האבחון ועד רמת יכולת המתן של מענה רפואי, טיפולי. כל שנה אנו זוכים להעמיק את הידע החסר ומשקיעים בפיתוח טכנולוגיות נדרשות בשביל להעניק טיפול מדויק יותר, טוב יותר ומוצלח יותר. המסע למציאת תשובה תמיד מתחיל משאלה טובה. אז בואו נתחיל. אורן מחיפה שואל, מה זה ניתוח רובוטי ואיך הוא שונה מניתוח לפרוסקופי? ובכן אורן, פעם ניתוח פירושו היה לפתוח את הגוף. היינו עושים למשל ניתוחי בטן, היינו עושים מין פס ארוך כזה, מין ריצ'ראץ' כזה. לא עוד. באמצעות טכנולוגיה הצלחנו להגיע לניתוחים שנקראים בשם ניתוחים זעיר פולשניים, קטנים כאלה. למשל, ניתוחי לפרוסקופיה. בניתוח לפרוסקופיה מנפחים את הבטן בגז שהוא גז אינרטי, הוא גז שהוא לא מזיק, ואז עושים ארבעה חתכים קטנים בדופן הבטן. כמה קטנים? כאלה קטנים, כמו סנטימטר כזה. ודרכם מכניסים מצלמה מצד אחד וכלי עבודה בחורים האחרים, ובצורה כזאת אפשר לראות מה קורה בפנים. על מסך טלוויזיה. הדבר הזה דורש מהמנתח מיומנות מיוחדת של קשר בין עין, יד ומוח, שעושה אינטגרציה של הכל ביחד. הניתוחים האלה הם ניתוחים בחללים סגורים, והיתרון הגדול שבהם הוא שזמן ההחלמה הוא הרבה יותר מהיר. אפשר באמצעות ניתוחים כאלה לעשות הכל. כולל כריתה של גידולים ממאירים, של גידולים סרטניים. אפשר לתקן באמצעות ניתוחים כאלה הרניה או בקע, כלומר הרפרטואר הניתוחי הוא כמעט אינסופי. אלא שאנחנו אוהבים להתקדם, ובקדמה הזאת, בשנים האחרונות, נולד עוד, נולדה עוד אפשרות לניתוח, שהניתוח הזה באמצעות טכנולוגיה מתקדמת עוד יותר, טכנולוגיה רובוטית. ישנם ניתוחים רובוטיים מסוגים שונים, אבל הניתוח הרובוטי הפופולרי והמקובל היום ביותר נעשה באמצעות רובוט שנקרא על שמו של הגאון לאונרדו דה וינצ'י. הניתוח הזה הוא ניתוח שבו בעצם המנתח נמצא רחוק מהגוף. הוא לא נמצא מעל שדה הניתוח, אלא הוא נמצא רחוק, וזרועות הרובוט נשלטות מבחוץ על ידי המנתח. עקומת הלמידה פה היא כזו שדורשת לא רק קשר בין העין, היד והמוח, אלא גם משוב תחושתי. לדוגמה, כשהמנתח עושה תפרים, מידת ההידוק של התפר, הוא מרגיש אותה באצבעותיו, אבל עכשיו בניתוח הרובוטי הוא יושב מאחורי קונסולה. ובעצם הוא צריך לרכוש את אותו משוב תחושתי באמצעים אחרים. ניתוחים רובוטיים הפכו להיות שם המשחק, והם פופולריים מאוד. חשוב אבל לומר שיש מעט מצבים שבהם הוכח יתרון של הניתוח הרובוטי על פני הניתוח הזעיר פולשני על הפרוסקופי הרגיל. ולכן לפעמים זה קצת גימיק שיווקי. שורה תחתונה, כבדהו וחשדהו. יש ניתוחים שבהם יש יתרון לניתוח הרובוטי, יש ניתוחים שבהם יש יתרון לניתוח הלפורוסקופי, ובשניהם זה תלוי בעיקר ב... במנתח. בהצלחה. ארז מקריית חיים שואל, מה הכוונה ביתר לחץ דם? הרי כמו שיש לכל אחד מידת מכנסיים שונה, ואיש גבוה ושמן צריך יותר קלוריות מילד קטן, לא נראה לי שלכולם צריך להיות אותו לחץ דם. אז מה זה, ואיך אדע מה נכון עבורי? ובכן, ארז, מה זה לחץ דם, ולמה פתאום יתר לחץ דם? ובכן, לחץ דם היא תכונה שאנחנו מסוגלים למדוד אותה. הדם זורם מהלב בעורכי הגוף ומגיע לכל תא ותא בגוף והוא זורם בעורכים הללו בלחץ. ניתן למדוד את הלחץ הזה כלחץ חיצוני, ניתן למדוד אותו בידיים לדוגמה. והלחץ הזה מתברר הוא חשוב כי מבחינה פיזיולוגית כשיש הרבה לחץ או כשהלחץ גבוה או בשפה שלנו הרופאים יתר לחץ דם מתברר שיכול להיווצר נזק גם לכלי הדם וגם לאיברים שאנחנו קוראים להם איברי מטרה. לדוגמה הכליה, לדוגמה העיניים, הרשתית של העיניים, לדוגמה הלב, לדוגמה המוח וכן הלאה. לחץ דם גבוה יכול להביא להקשחה של דופן כלי הדם. ואז הם פחות גמישים, ושוב, לחץ הדם יכול להיות עוד יותר גבוה. אז המצב של עודף לחץ דם הוא מצב לא טוב. איך נדע אם ככה, מה המצב אצלנו, והאם יש? מתברר שרובנו דומים זה לזה. האיש השמן הגדול והאישה הלא שמנה והלא גדולה, אבל באותה קבוצת גיל, מתברר שערכי לחץ הדם שלנו הם דומים אחד לשני. ולחץ דם תקין הוא לחץ דם כזה שלא מסכן את אותו אדם. למה בעצם אמרתי את המשפט שאמרתי? כי ברגע שיש לאותו אדם גם גורמי סיכון נוספים, לדוגמה סוכרת, אנחנו רוצים שלחץ הדם יהיה עוד נמוך מעט, כדי שלא יהיה מצב שבו יהיו כמה גורמי סיכון לפגיעה בכלי הדם. מקובל להניח שלחץ דם תקין הוא לחץ דם של 120 על 80. הערך העליון הגבוה נקרא ערך סיסטולי, והערך התחתון הנמוך נקרא ערך דיאסטולי. דרגות החומרה של לחץ הדם נקבעות דווקא לפי הערך התחתון, הערך הדיאסטולי. ולחץ דם גבוה הוא לחץ דם שבו הערך הדיאסטולי, התחתון הזה, גבוה מ-90. הוא יהיה חמור ככל שהוא יהיה גבוה יותר. ישנם גם מצבים, כמו למשל, רק לחץ דם סיסטולי גבוה, אייסולייטד סיסטוליק הייפרטנשן. וכן הלאה. כלומר, יש מצבים שונים בהיריון לחץ הדם שונה מאשר במצב שאנחנו לא בהיריון, והרופא יכול להגיד האם לחץ הדם במקרה הזה הוא נכון או לא נכון. איך אנחנו מטפלים בלחץ דם? הטיפול בלחץ דם... ראש וראשון מתחיל באורחות החיים שלנו, בעיקר בתזונה. והיום מקובל להניח שבחברה המערבית אנחנו אוכלים יותר מדי מלח, צורכים יותר מדי מלח, ואפילו אם אנחנו לא ממליכים את הסלט או מוסיפים מלח לתבשילים, אנחנו מקבלים חלק מהמזון שהוא כבר מומלח, בוודאי בישראל, בסוגיות הכשרות. למשל, הבשר הוא מומלח. כמו כן, באורחות החיים חשוב להימנע מעישון, לאזן סוכרת ולעסוק בפעילות גופנית. אם תאבדו כמה קילוגרמים ותעסקו בפעילות גופנית, לחץ הדם ירד פלאים. ארז, אנשים שיש להם לחץ דם גבוה כדי להימנע מהם, למנוע מהם מחלות, אנחנו מטפלים בהם לעיתים גם בטיפולים תרופתיים, והטיפולים התרופתיים האלה הם בקבוצות תרופות שונות, על פי המנגנון שבגללו קרה לחץ הדם, ועל פי קבוצת הגיל שלהם וגורמי הסיכון שלהם, כלומר, מחלות נוספות. איך נדע אם ככה, האם לחץ הדם שלך תקין? אני מציע שתלך ותיבדק. בדיקה פשוטה על ידי האחות בקופת חולים יכולה לתת לך מדד. אבל זהירות. יש מצב שנקרא white code syndrome, מצב של תסמונת החלוק הלבן. אנחנו הולכים לקופת החולים, אנחנו נרגשים, אנחנו במתח, ובום, לחץ הדם שלנו עולה. ולכן... כדי לאבחן עד יום הדם כסובל מיתר לחץ דם, שזה מחלה כרונית, אנחנו מבקשים לעשות מדידות בזמנים שונים, במקומות שונים, כולל אצל האדם בבית, כלדע... כדי לדעת באמת האם לחץ הדם הוא גבוה באופן אמיתי, או שהוא גבוה רק בגלל שהדם התרגש. לחצי דם שונים בקבוצות שונות, אבל דומים בין אדם לחברו. האם גילוח משפיע על צמיחת השיער? אם התגלחתם, בטוח הרגשתם אחרי זמן מה שהשיער שהחל לצמוח נראה קוצני, עבה וגס יותר. אבל האם הגילוח באמת משפיע על האופן שבו השיער שלנו צומח? ממש לא. בניגוד להרבה מיתוסים שהתפתחו סביב זה, ושעזרו לכמה חברות קוסמטיקה להתעשר עוד יותר, גילוח או תספורת בכלל לא משנים לשיער. השיער שלנו מורכב למעשה מתאים מתים, והודות לכך, אנחנו לא סובלים מכאב כשגוזרים לנו אותו. לזקיקי השיער שנמצאים בתוך הגוף, ושמצמיחים את התאים המתים של השערה, אין שמץ של מושג מה קורה על פני האור שלנו. כן, אתם יכולים לגלח את הרגליים, הקרקפת, בית השחי או כל מקום אחר, ומובטח לכם שזקיקי השיער ימשיכו להצמיח בדיוק את אותו שיער, באותו צבע ובאותו עובי. אז למה בכל זאת השיער החדש שצומח לנו מרגיש יותר גס וקוצני אחרי גילוח? זו בסך הכל אשליה. כשהסערה צומחת באופן טבעי, הקצה העליון שלה לרוב מחודד, וכשהיא שוהה באוויר העולם ונחשפת לקרני השמש, היא הופכת למעט בהירה יותר. כשאתם מגלחים את הסערה, היא ממשיכה לצמוח, רק שהפעם הקצה שלה לא מחודד אלא קטוע. כך החלק העליון ביותר של הסערה נראה רחב יותר, ולכאורה מרגיש יותר במגע. זו בעצם תחושת החספוס. החלק הזה גם שהה פחות באוויר העולם, ולכן לא הספיק להתבהר, ונראה לנו, מטבע הדברים, קצת כהה יותר. למרות הגילוח ואותה קוצניות של השיער המגולח, מדובר באותה שערה בדיוק. אז מה כן משפיע על איכות השיער? כמו תמיד, הגנטיקה. אותם גנים שקיבלנו בתורשה מההורים שלנו, הם אלה שיקבעו אם יהיה לכם שיער קוצני, עבה. כהה, דק, יבש או חלק. אז אם אתם לא מרוצים ממנו, לכו להסתפר. רוצים לדעת עוד? היכנסו לעמוד הפייסבוק שלנו, או לאתר goodies.tv. סיוון מקריית שמונה שואלת: אף פעם לא הבנתי את ההבדלים בין סוגי ההרדמה השונים. תוכל להסביר מעט, וגם להגיד איך הרופאים קובעים איזה סוג הרדמה מתאים לאיזה מקרה? תודה. ובכן, ציוון. הרדמה יכולה להיות ביטוי של הרבה מאוד דברים. היא מתחילה באילכוש מקומי. מה הכוונה? אנחנו רוצים שאזור מסוים לא יכאב כדי שנוכל לעבוד באותו האזור. כולנו מכירים את זה, למשל מרופא השיניים. אבל לפעמים, בנוסף לאילכוש, צריך עוד מימד. והמימד הזה הוא מימד של שיתוק, שלא תהיה תזוזה. וכאן בא לידי ביטוי המקצוע שנקרא הרדמה. המקצוע הזה כולו תלוי בחומרים, שהרי אנחנו לא יכולים לגשת אל בן אדם ואומרים לו, היי, hey, תירדם, אנחנו צריכים לתת לו חומרים מסוימים, והחומר הרדמה הראשון שלנו בהיסטוריה לוקח אותנו למחצית המאה ה-19, ל-1846 בערך, הוא היה אתר, ועד היום... בבית החולים במאסצ'וסטס יש את האולם שבו השתמשו באתר לראשונה. בהמשך השתמשו בחומרי הרדמה אחרים, נוספים, ובשנים האחרונות משתמשים בחומרי הרדמה פנטסטיים, כאלה שגם מאוד מאוד בטוחים וגם יש להם עוד יתרון, וזה שהם מסוגלים למחוק את הזיכרון לטווח קצר. למשל, בפעולות פולשניות שאנחנו לא כל כך נעים לנו איתן. נדבר על זה עוד מעט. סוגי ההרדמה הם ככה נקבעים לא רק על פי חומר ההרדמה שאנחנו משתמשים בו, אלא על פי טכניקת ההרדמה. ומקובל להשתמש בשלוש טכניקות הרדמה שונות. ההרדמה המפורסמת ביותר, הנרקוזה המפורסמת ביותר, היא הרדמה כללית. במצב הזה אנחנו בעצם האדם מחוסר הכרה, אנחנו מנשימים אותו, אנחנו שומרים על דרכי האוויר פתוחות, על התפקוד של הלב וכלי הדם, על לחץ הדם וכן הלאה, וזו הרדמה הכללית המפורסמת. אבל יכולות להיות עוד שתי אה, טכניקות הרדמה. האחת היא הרדמה אזורית. בהרדמה אזורית אנחנו משתמשים או בהרדמה אפידורלית, כמו שנעשה בחדר הלידה, או הרדמה ספינלית, כדי לשתק אזור מסוים, כדי להלחש אזור מסוים. ויש כאמור את ההרדמה הקטנה הזאת, שדיברנו עליה בתחילת התשובה שלי, והיא ההרדמה המקומית. איך יקבע המרדים איזה סוג של הרדמה? באמצעות שני מדדים עיקריים. המדד האחד הוא היקף הפרוצדורה הכירורגית. עד כמה השדה הכירורגי הוא גדול ועד כמה הניתוח הזה הוא ניתוח מסובך ומסוכן. והדבר השני הוא האדם שמרדימים אותו. גורמי הסיכון של אותו אדם. שונה הדבר מאדם שאין לו כלל מחלות רקע, כלשהן, ועובר לראשונה ניתוח בהרדמה כללית, לאדם שיש לו הרבה מחלות רקע, הרבה תרופות וכן הלאה, ואז הריסק או הסיכון הניתוחי שלו בהיבט ההרדמה הוא יותר גבוה. אז אני מקווה, אם ככה, שעניתי לשאלה שלך והסברתי מהם סוגי ההרדמה השונים ולמי מתאים כל אחד. מוטי מאור יהודה שואל, בשעה טובה הגעתי לגיל 50. המליצו לי על קולונוסקופיה. אני מבין למה זה חשוב, אבל רק המחשבה מפחידה אותי. מה היתרונות והחסרונות של זה לעומת קולונוסקופיה וירטואלית? נראה לי פחות נורא. ובכן מותי, ברכות. ברכות על יום הולדתך ה-50. באמת הגעת לגיל שאפשר להתחיל. סרטן המעי הגס היא מחלה שניתנת להכחדה. כל כך למה? בדרך כלל סרטן המעי הגס, למעט במקרים הנדירים ובתסמונות משפחתיות וכן הלאה וכן הלאה, היא מחלה שמתפתחת בהדרגה מפוליפ. ולכן אם אנחנו נעשה קולונוסקופיה ונאתר את הפוליפ הזה מוקדם, נוכל לכרות אותו, להוציא אותו בלי ניתוח, בלי הרבה בלאגן, ובצורה כזאת למנוע את ההתפתחות שלו לאחר מכן לסרטן. לכן בדיקת קולונוסקופיה היא בדיקה מצילת חיים. אלא שבדיקת הקולונוסקופיה יכולה להיעשות ביותר מטכניקה אחת. אם היה אפשר לעשות את הבדיקה על ידי זה שאנחנו עושים CT פשוט, אז לא הייתה בעיה. אלא שבדיקת ה-CT לא טובה לאיברים חלולים. אנחנו עדיין צריכים להסתכל בתוך הצינור. ולכן יש טכנולוגיה שמשתמשת גם באמצעות הדמיה של סיטי, אבל גם באמצעות טכנולוגיה מחשובית אחרת, שבה אנחנו מצליחים להסתכל אל תוך החלל ולהדגים בעצם את חלל המעי. לדבר הזה קוראים בשם קולונוסקופיה וירטואלית. לקולונוסקופיה הווירטואלית חיסרון בולט על פני הקולונוסקופיה המסורתית. מהו? הקולונוסקופיה המסורתית היא גם טיפולית. אם בקולונוסקופיה הווירטואלית נראה פוליפ, למשל, של שני סנטימטר, נצטרך עדיין לעשות פעולה על מנת להרחיק אותו. לא ניתן בקולונוסקופיה הווירטואלית לבצע פעולה טיפולית, אלא זה רק הליך הבחנתי. ולכן, בניגוד למה שחשבת, מוטי, בשאלה שלך, הקולונוסקופיה הרגילה יש לה יתרון על פני הקולונוסקופיה הווירטואלית. אנשים שמפחדים מקולונוסקופיה, מפחדים משני דברים. אחד מההכנה. אוי אוי אוי, ומה עם התזונה, וכמה אני אשלשל. לא כצעקתה, ההכנה היום לקולונוסקופיה, גם הרגילה וגם הווירטואלית, היא קלה ביותר, והעיקרון של התזונה שם זה תזונה דלת שארית, כדי שיהיה כמה שפחות צואה שנוצרת, משלשלים, כדי שניתן יהיה, כדי שדופן המאי תהיה חשופה לנו. עוד דבר, זה הסיבוכים שנובעים מהפרוצדורה עצמה, בסופו של דבר מכניסים סיב אופטי פנימה ומסתכלים עם הסיב האופטי הזה לאורך המעי הגס, מהלך די ארוך. הסיבוכים יכולים להיות נבוע מהפגיעה של הצינור הזה, פרפורציה, חירור של דופן המעי וכן הלאה. אלה פרוצדורות או סיבוכים נדירים באופן יחסי, וכמובן שהבדיקה תלויה במי שעושה אותה. שורה תחתונה. באנשים שיש להם סיפור משפחתי של סרטן המעי הגס, או שיש להם תסמינים שונים שקשורים במעי הגס, כמו למשל דימום, כמו למשל שינוי בהרגלי יציאות, כמו למשל כאבים חדשים, כמו למשל אנמיה חדשה במעבדה עם חסר ברזל וכן הלאה, אנחנו ממליצים לעשות בדיקת קולונוסקופיה אחת. אנשים שיש להם סיפור משפחתי כזה, יוכלו לעבור את הבדיקה אחת לתקופה, בהתאם לתוצאות הבדיקה הראשונה. כדאי למנוע את סרטן המעי הגס. בהצלחה. לבד או ביחד? ילדים. חדר משותף או חדרים נפרדים? כשילדים רצים למיטה של אימא ואבא, אני מבינה אותם. ילדים, אני מוצאת את עצמי חושבת, לא אמורים לחיות לבד. אז למה אנחנו חושבים שהם אמורים לישון לבד? מלבד השינה, חדר משותף נותן לילדים הזדמנות להתאמן בדבר... שידרשו לו כמבוגרים לחלוק את המרחב שלהם, לחלוק חפצים, לנהל משא ומתן על פרטיות, על צרכים סותרים, לריב, להתפייס, לשחק יחד במשחקים פיזיים חשובים נורא בגילאים הצעירים, ומאפשר לנו גם לקרוא סיפור פעם אחת בערב במקום פעם אחת בכל חדר. אז הילדים יחד בחדר, ועכשיו אנחנו שואלים, עד מתי? מתי נכון להפריד חדרים? כל זה בהנחה שיש מקום בבית לתת מרחב נפרד לילדים. הטיימינג תלוי בקולות שמגיעים מהשטח. בדרך כלל, מדרישה של הגדול לפרטיות, לשקט כשהוא לומד, ולפעמים גם מדרישה לקיר צבוע שחור או מוזיקה וכולי. אז הגדול רוצה מרחב משלו, וזה הזמן כנראה להיענות לצורך שלו. ולתמוך בתהליך של ההתבגרות שלו ולהפריד חדרים. זה לא אומר שהקטן בהכרח מוכן לזה, שזה תואם את הצרכים שלו. במקרים בהם לקטן המעבר הזה לא קל, וזה רוב המקרים, המעבר של הגדול לחדר משלו מותנה בתקופת מעבר שבה הקטן מוזמן להתארח בחדר של הגדול, להתארח בהירדמות, להתארח בבקרים כשמתעורר, ולאפשר היפרדות הדרגתית מצידו של האח הקטן, שבינתיים יבשיל לתוך הנפרדות הזאת. מים הגדול בעצמו לא מוכן. בדרך כלל נשאף להפריד בין הילדים קרוב לתחילת גיל ההתבגרות, גיל שבו המתבגר גם צריך, לא רק רוצה, ללמוד להיות לבד, בלי להיות בודד. ללמוד לדרוש ולספק לגוף שלו פרטיות יותר מוקפדת, שלא לדבר על המיניות המתעוררת שמבקשת מרחב פרטי. שבו המתבגר לא יהיה חשוף לגילוי, לבושה או לאשמה שעשויים להתעורר מחשיפה. עד כאן דיברנו על מצב שבו יש שני אחים, בנים, ומה קורה כשיש בן ובת? כדאי להקדים את הפרידה לפני שגיל ההתבגרות נכנס לתמונה. גם כדי לתת למתבגר או המתבגרת את הפרטיות שיהיה זקוק לה, וגם בגיל הזה יש התעוררות של סקרנות מינית וגם של עוררות מינית, ואלה בדרך כלל מופנות כלפי גוף שהוא בסביבה. אנחנו נעדיף שהתשוקה והסקרנות המינית יהיו מופנות לגוף של המתבגר עצמו, לגוף שלו עצמו, ולא לגוף של אחות או אח קטנים שנמצאים אצלו בחדר, איתו בחדר. לא להפריד בשלב כזה יכול להיות הכבדה לא הוגנת על המתבגר, גם אם השליטה העצמית שלו היא מצוינת. בכל מקרה, זה הזמן להפריד את החבילה. לטיפים נוספים, כנסו לפייסבוק שלנו, לאתר goodies.tv מיכאל מכפר סבא שואל, משגע אותי איך זה שלירח הצלחנו להגיע כבר לפני חמישים שנה, אבל את בעיית הסרטן טרם פתרנו. הרי אין כמעט בית שהמגפה הנוראית הזו לא פגעה בו לצערי. האם זו רק בעיה של כסף וידע, או שיש סיבות אחרות מדוע קשה להיפטר פעם אחת ולתמיד מהמחלה הארורה הזאת? אשמח ללמוד עוד. ובכן מיכאל, לטובת כלל הצופים, אני רוצה להמליץ על ספר יוצא דופן שזכה בפרס הפוליצר ותורגם לעברית. והספר הזה נקרא בשם מלכת כל המחלות. בספר הזה תוכל לקרוא על ההיסטוריה של הסרטן ועל מה אנחנו יודעים היום לגבי הסרטן. קיימים גם ספרים נוספים טובים בשפה העברית שיכולים לתת תמונה מקפת יותר. אבל כאן, בתוכנית שלנו, בואו נתרכז בדברים העיקריים שקשורים במחלת הסרטן. מה הבעיה הבסיסית בסרטן? הבעיה הבסיסית בסרטן היא אובדן הבקרה. נקודה. תאים בגוף צריכים להתחלק, חובה עליהם להתחלק, אבל זה צריך להיות תהליך מבוקר. הם לא יכולים סתם להתחלק מתי שבא להם. בסרטן יש אובדן של אותה הבקרה. התאים גם מתחלקים ביתר וגם מתים פחות מדי. וכתוצאה מזה נוצרים יותר ויותר תאים. הפתולוגיה הבסיסית שגורמת למחלת הסרטן מערבת בין השאר את המבנה הגנטי או את הידע הגנטי בתוך התא הסרטני. אם תחשבו על זה, זה פלא פלאים איך כל הזמן תאים בגוף מתחלקים ובעצם הכל תקין. ובכן, לא הכל תקין. מעת לעת, וכנראה בכולנו, וכנראה כל הזמן, נוצרים גם תאים חדשים, שהתאים החדשים האלה הם קצת משיג עיניהם, קצת לא בסדר. הגוף, לשמחתנו, יודע לזהות אותם ולטפל בהם, אם על ידי תיקון שלהם או אם על ידי השמדה שלהם, בתהליך שמביא להתאבדות של אותם תאים. מצב סרטני נגרם כשהגוף נכשל בפעולה הזאת. ואז התאים הסרטניים שיש להם תכונות ייחודיות, למשל, תא בריא חייב להיות על משטח, הוא לא יכול להתנתק ממשטח, ברגע שהוא מתנתק ממשטח הוא מת. לעומת זאת התא הסרטני יודע להתנתק ממשטחים, וכמו שאתם מנחשים נכון, זה הבסיס שגורם לכך שיש פיזור גרורתי, שמגידול במקום אחד אנחנו יכולים למצוא גידולי בנות במקומות אחרים. תא סרטני גם יודע ליצור לעצמו כלי דם חדשים שיזינו אותו, שיביאו אליו את אותם חומרים שיגרמו לו אחר כך לשגשוג. ומדובר בהרבה מאוד תאים. גידול של סנטימטר אחד מכיל עשר בתשיעית תאים, כלומר מכיל כמיליארד תאים. איזה תאים? תאי סרטן. אז האם כל התאים האלה הם אותו דבר? שוב, הטבע מנצח. לא. התאים האלה אינם אותו דבר. גם כשמדובר בסרטן השד, סרטן המייגע, סרטן הריאה וכן הלאה, האוכלוסיות של התאים שנמצאים בתוך הגידול, הן אוכלוסיות שונות של תאי סרטן. ומכאן האתגר הגדול בטיפול בסרטן. אתם ודאי שמעתם על אנשים שטופלו בסרטן, ובעצם במקום אחד המחלה נסוגה, ובמקום אחר המחלה התקדמה, איך זה יכול להיות? זה יכול להיות כי תאי הסרטן עוברים שינויים גנטיים כל הזמן, תהליך שנקרא קלונל אבולושן. בקיצור, מיכאל, זה לא ידע ולא כסף, זה המופלאות האינסופית של הטבע, שבעצם מהווה את האתגר לפיצוח של החידה הזו שנקראת סרטן. מה העתיד צופן לנו? מאוד מאוד פשוט. אנחנו היום נכנסים לעידן שבו נוכל לצייר קלסטרונים או פרוטרטים של גידולי הסרטן בכל חולה וחולה, ולדעת כמו מנעול מה אופייני לאיש הזה כדי להתאים את המפתח, קרי, את הטיפול בצורה יותר טובה. ויותר ויותר אנחנו יכולים להסתמך על מידע בזמן אמת, על מודיעין בזמן אמת, איך נראים התאים האלה כדי להתאים את הטיפול בזמן אמת, כשאתה בורח ולא... כשאנחנו רוצים לעשות את בדיקת ההדמיה, חודש או חודשיים יותר מאוחר כדי לבדוק אם הגידול הגיב או לא הגיב, אם הוא יצטמצם או לא יצטמצם. המון המון אתגר, המון המון עבודה, המון כישרון, המון ידע, המון מדע, מדע בינתחומי, ובכל זאת עדיין חידה. את המשפט הבסיס לכל עושר ובריאות מייחסים למסעי ולמשורר ג'יימס הנרי לי האנט. על פניו מדובר במשפט ברור מאליו וברור לכל, אך הניסיון מלמד אותנו שכל עוד לא נאלצנו להתמודד עם מצב בריאותי לא נעים, או חלילה מסוכן, אנחנו אלו שלוקחים את הבריאות שלנו כמובנת מאליה. במהלך התוכניות עניתי לשאלות רבות שלכם, המתייחסות לענייני בריאות ורפואה מגוונים ביותר. אני מקווה שהידע שחלקתי עמכם סייע לאותם השואלים בקבלת המענה לבעיותיהם. אני מקווה עוד יותר שידע זה יסייע לכלל הצופים בשיפור איכות חייהם. אתם מוזמנים להיכנס לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv, שם תוכלו למצוא מידע נוסף בנוגע לבריאותיכם ולבריאות בני משפחותיכם. והכי חשוב, שיהיה לכם לבריאות. ハハハハ